צבעים ונשיקות, כתבה ריקי זקן. כשהצבע הכחול מקבל נשיקה מהצבע הצהוב, הנשיקה מחליפה צבע, הנשיקה ירוקה. כשהצבע האדום מקבל נשיקה מהצבע הלבן, הנשיקה מחליפה צבע, הנשיקה ורודה. כשהצבע הצהוב מנשק לצבע האדום, הנשיקה מחליפה צבע לנשיקה בצבע כתום. כשהמכחול מנשק את כל הצבעים, הנשיקה שלו צבעונית. וכשמגיע השחור ונותן נשיקה למכחול, הנשיקות מחליפות צבע, הנשיקות שחורות. יתר הצבעים נעלבים, את הנשיקות שלהם פתאום כבר בקושי רואים. כשהצבע השחור מקבל נשיקה מהצבע הלבן, הנשיקה מחליפה צבע, הנשיקה אפורה. בצבע כהה או בצבע בהיר, זה כיף נשיקות בכל הצבעים.